יש איסור מאכלות אסורות. פרשת ראה זה גם הפרשה שעוסקת הכי הרבה בבניין בית המקדש. דבר דומה יש בפרשת שמיני. פרשת שמיני עוסקת בחנוכת המשכן, שבו שורה שכינה על ישראל, וגם בסופה יש איסור מאכלות אסורות. לכאורה נראה שני דברים, שני קצוות, אבל לא כך. למה? מכיוון שכתוב בתורה שהקורבנות הם קורבני לחמי לישי, שזה סוג של, איך כתוב? לחמו של הקדוש ברוך הוא. ולא עוד אלא שאנחנו, גם הכהנים וגם בעלים, אוכלים מאותו, נקרא לזה, מאותו שולחן. עד כדי כך שחכמינו אמרו ששולחנו של אדם נקרא מזבח. זה לא איזה סיסמה כזאת שתרגיש נעים. זה אמת, ככה, ככה זה. שולחנו של אדם נחשב מזבח. למה אדם אוכל ממה שהקדוש ברוך הוא הזמין אותו לסעודה, עד כדי כך. וזה חלק משכנתי בתוכם. ולכן האדם אוכל רק מה שמותר לנו לאכול. בעלי חיים שעולים על המזבח, מה שלא עולה למזבח, אנחנו לא יכולים לאכול אותו. לכן התורה שמה את שניהם גם בשמיני וגם פה ביחד, אלא בדיחה, שמה שאתה אוכל זה משהו המשך של מה שנאכל קורבני לחמי לאישה. אני רוצה שאמת נזכה לאכול בקדושה ובטהרה כמו שהתורה מלמדת אותנו. אמן.